דודו טסה, שלום. ברוכה. And welcome to Culture Buzz. And now we switch to Hebrew. Yeah. דודו, חזרת לא מזמן מבאבל מד, פסטיבל חשוב במרסיי, ולמרות שאתה אומן ידוע, מוערך ואהוב בישראל, נדמה לי שזו הייתה הפריצה הראשונה בחול. אז איך היה? טוב, קודם כל זה מאוד מאוד מוזר להגיע באמת ל... זה מאוד מוזר להגיע פתאום ולהיות אף אחד. ואתה צריך להוכיח את עצמך, בעצם להתחיל את מה שעשית פה במשך שנים, בערב אחד, בפסטיבל אחד, פשוט להתחיל מאפס ולהוכיח שאתה טוב או שאתה מספיק מעניין. וזה לא פשוט, זה חוויה גם רגשית, גם עניין של הביטחון האישי שלך, אבל זה, תשמע, זה אחד הפסטיבלים המוערכים והגדולים שיש, וזה אותה חוויה מדהימה, ונסענו קבוצה וכולנו מאוד נהננו, וגם הייתה הופעה מעולה. מה שרתם? באיזה שפה? שרנו בעצם בעיראקית. אמי, היא הגיעה מעיראק בשנות ה-50. סבי, הוא היה מוזיקאי, האחים דאוד וסלח אל-כוויתי. לקחתי שירים שלהם שהם הביאו איתם לארץ והופיעו איתם בארץ. הם הביאו את זה מעיראק. זאת בעצם תרבות שלמה שבעלייה ב-51 הביאו עשרות של שירים, פשוט עשינו עיבודים עכשוויים לדברים הישנים שהגיעו מבגדד לארץ. ויצא אלבום דודו טסה והכוויתים? כן, אלבום דודו טסה והכוויתים, שבעצם זה האלבום שנסענו איתו להופיע בארץ באופן מאוד מפתיע. הוא התקבל בהמון הערכה ואהדה. שזה הפתיע אותי, בכל זאת שירים בעיראקית. כן, כן. והתקבלנו לפסטיבל הזה והיינו במרסיי. אחלה עיר. כן. דרך אגב, אתה אומר שהופתעת, אנחנו רואים את זה, מרבים לראות את זה, במיוחד לאחרונה, את העניין של המוזיקאים הישראלים והיוצרים הישראלים בתרבויות השכנות. אני יכול לתת דוגמה את מוריס אל-מדיוני. כן. מוריס אל-מדיוני הוא שם ענקי. נכון. היה באלג'יר, היה בצרפת. נכון. ולפני שנה הוא עשה עלייה לישראל. הוא גר בנתניה. נכון. ולא מזמן ראיינו אותו כי הוא פתח את פסטיבל השלום בצוותא. כן, הוא עכשיו, כן, כן, מוריס אל-מדיוני זה מוזיקאי ענק, וזה נורא יפה התנועה הזאת של להביא דברים ולהוציא דברים מהארץ בכלל. יש בזה משהו כיפי. כן, כן. כשאני מסתכל עליך, דודו, ועל היצירה שלך, וזה הזמן אולי לספר למאזינים שבנוסף להיותך זמר מוכשר ומלחין, אתה גם מפיק, אתה עובד עם הרבה אומנים, אנשים עוד זוכרים לך את ההופעות בצוות יצפן. של יצפן. אבל מה שמעניין, דיברת על העניין שלך והחיבור הטבעי שלך עם המוזיקה העיראקית, אבל יש שיר שלך שיש לו לדעתי כמעט מיליון צפיות ביוטיוב, שבו אתה משתף פעולה בצורה יפהפייה עם הגיטריסט של רדיוהד. רדיוהד, כן. זאת אומרת שדודו טסה הוא אדם מורכב שבעצם בונה קשרים בין תרבויות מוזיקליות שונות. אני חושב שבעצם ההתפתחות המוזיקלית שלי, הוא היה קרה משהו מאוד מעניין, כאילו מהמקום שנולדתי בו, שגרתי בו, לבין זה ש... שכונת התקווה בתל אביב, מעוז הימניות? ימניות ועיראקיות, שניהם, גם התימנים וגם העיראקים. איזה שילוב. כן. וגדלתי על משהו מאוד ספציפי, ומצד שני, כשהגעתי לבית ספר, בעירוני א', בית ספר לאומניות, למגמת מוזיקה, אמרו לי, יש לך או ג'אז או מוזיקה קלאסית. תבחר. אמרתי, טוב, ג'אז נשמע לי קליל יותר, ומצאתי את עצמי פתאום מנגן ג'אז. ואחרי זה התחלתי לנגן עם אומנים, ונחשפתי להמון דברים, ואני חושב שרק בשנים האחרונות
כל הדרך הזאת, או כל מה שספקתי, הופך להיות דבר עגול ואחד. ובאמת, אני קשה לי מאוד לעשות דבר אחד, אני משתעמם נורא מהר. ואז אני כל פעם מחפש לעצמי, לאתגר את עצמי, אם זה היה עם הקווייטים, אם זה היה באלבום האחרון, אם זה עם ג'וני, כל מיני דברים. אז זה המשמעות של לעשות מוזיקה, לדעתי. זאת אומרת שהמזל הגדול שלנו, שדודו טסה משתעמם מהר. מזל שלכם, אבל אני, לי זה גם, זה לא, סבל לא קטן. זה לא פשוט. לא פשוט. טוב, היצירה באה בכאבים, אנחנו יודעים. כן. מה אפשר לאחל לדודו טסה? בעתיד הקרוב, בעתיד הרחוק? שתהיה לי את האופציה להמשיך לעשות את המוזיקה שלי. זה מה שאני מאחל לעצמי. ואנחנו נוסיף איחול משלנו, שבנוסף להצלחה היפה בישראל, תצא לעולם ותזכה להצלחה דומה גם בחול, כפי שראוי לך וראוי למוזיקה שלך. תודה רבה. אז המון תודה, דודו. תודה. בהצלחה. דרך אגב, דודו טסה גם עושה קפה נהדר.